ושלום קהל קדוש. מאחר ואנחנו השבת נקרא את פרשת משפטים, אז חשבתי שכדאי שנקרא משהו על פרשת משפטים, ומצאתי בספרו של הרב חרל"פ נימוקי המקראות, זה הכרך החמישי של ממרום, כמה התייחסויות לדברים שבפרשה. אז קודם כל לגבי תחילת הפרשה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לפניהם אמרו רבותינו, לפניהם ולא לפני גויים. לפניהם ולא לפני אדיוטות. זה לגבי איזה בית משפט. כלומר שאדם יש לו משפט, אז הוא הולך קודם דווקא לבית דין של ישראל, ולא סתם בית דין של ישראל, אלא בית דין של סמוכין. זאת אומרת של חכמי ישראל, הסמוכים מדור לדור. אבל יש גם התחלה לפסוק, ואלה המשפטים. אז אומרים כך, ברש"י בשם המדרש, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. אז פה כתוב, ואלה. אז מה זה בא לומר? מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. כלומר, מה שנאמר למעלה עשרת הדיברות זה מסיני, גם מה שבא אחר כך, פרשת ואלה המשפטים, היא מסיני. מה זאת אומרת? במה עוסקת פרשת ואלה המשפטים? עוסקת במשפטים. היה מקום לומר שמשפטים זה דבר שבא מהתבונה האנושית, לכן זה לא מסיני. לכן אומר, ואלה גם אלה. ביאור הדברים, שההגדרה של סיני הוא מה שמיוחד דווקא לישראל ולא לאומות העולם. הרי למה נקרא שמו סיני? שירדה שנאה לאומות העולם עליו. כלומר, כיוון ש... זה נאמר דווקא לישראל, אז זה מייחד את זה לישראל. ובזה בארנו מכבר, מה שאמרו חז"ל, כל מצווה שנאמרה לבני נוח, ולא נשנית בסיני, לישראל נאמרה ולא לבני נוח. וכל מצווה שנאמרה לבני נוח ונשנית בסיני, לזה ולזה נאמרה. זה לא תמוה, נכון? היינו אומרים הפוך. אם המצווה שנאמרה לבני נוח מופיעה פעם אחת, אז היא דווקא לא נאמרה לבני נוח, היא רק לישראל. ואם היא נאמרה פעמיים, אז זה סימן שהיא נאמרה גם לזה וגם לזה. תמוה, בדיוק היינו צריכים עוד אפילו. וזה אי אפשר שתהיה הזהרה משותפת לישראל ולבני נוח כאחד. כלומר, אי אפשר כלומר להגיד, כל מי ששומע אותי, יש הזהרה כזאת. לא, אין דבר כזה. האוזן של ישראל והאוזן של אומות העולם זה לא אותה אוזן. ולכן, אם נשנית בסיני, אז למה זה נאמר פעמיים? שבה הזהרה מיוחדת לישראל, גם בני נוח מוזרים מצד ההזהרה הקודמת שנאמרה להם. אבל אם לא נשנית בסיני, מכיוון שהזהרה נאמרה לישראל, אי אפשר שתהיה גם לבני נוח, באופן של ביטוי של, שביטוי של נאמרה בסיני, בא להגדיר שהדברים מיוחדים לישראל בלבד, ואין לאומות חלק בהם. וזהו אף אלו מסיני, שאף המשפטים האלו, שהם בין אדם לחברו, שלכאורה יש בהם משום היגיון אנושי, שגם גויים מבינים אותם. גם הם מיוחדים רק לישראל, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי, משפטים בלידאום. וזה גם מה שנאמר, אשר תשים לפניהם, וברש"י, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לא תעלה על דעתך לומר, אז יש פה עניין של אשר תשים לפניהם. מה זה לשים? לשים הכוונה... לברר את הטעמים. כן, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לא תעלה על דעתך לומר, אשנה להם הפרק וההלכה שניים או שלושה פעמים עד שתהיה סדורה בפיהם כמשנתה, ואיני מטריח עצמי להבינם טעמי הדבר ופירושו. לכך נאמר, אשר תשים לפניהם, כשולחן הערוך מוכן לאכול לפני האדם, שלא יעלה על דעתו של משה שאין צורך להודיעם טעמי הדבר ופירושי המשפטים. עכשיו, למה שמשה יחשוב דבר כזה, שהוא לא צריך להסביר את הטעמים? כן, הוא אומר דבר מאוד מעניין, הרב חרל"פ, למען לא יסתבבו הדברים גם לאומות העולם, שיתיימרו לומר שגם להם דעה ובינה במשפטים אלו. כלומר, משה, כיוון שהוא מבין שאלה מסיני וזה רק לישראל, אז היה מקום לחשוב, בו לא נגרום שאומות העולם יוכלו להבין. אז אולי בשביל זה לא כדאי לגלות את הטעמים, כי ברגע שאתה מגלה את הטעמים, אז התבונה האנושית נכנסת גם בזה. מה אכפת לנו שגם לאומות העולם יהיו תמיד? זה השאלה, יריה. זה נראה מיד. על זה בא הדיבור, אשר תשים לפניהם כשולחן הערוך ומוכן לפני האדם,
ובכל זאת, יישארו בציוון קדושתם דווקא אצל ישראל, לפניהם ולא לפני אומות העולם, וכך הוא שיעור הכתוב. ואלה המשפטים שהם מסיני, גם בזמן אשר קסים, כלומר שתסביר אותם, יהיו רק לפניהם ולא לאחרים. טוב, זה בכלל כי יש הבדל בין האופן שבו אנחנו קולטים את הקדושה לבין האופן שבו גויים קולטים את הקדושה. שאנחנו קולטים, שהם קולטים דרך קדושה שבטבע, ואנחנו בקדושה שמעל הטבע. עכשיו, חייבת להיות הבחנה כזאת, כי אם לא תהיה קדושה בטבע, אז העולם יישאר עזוב. לכן צריך גויים שיעסקו בקדושה שבטבע. אם לא תהיה קדושה שמעל הטבע, אז העולם ייפול. לכן צריך קדושה שמעל הטבע. לכן צריך הבחנה בין התפקידים. יש לזה השלכה הלכתית. כשאתה בא להגדיר הגדרות, האם אתה מגדיר על פי ההלכה הפורמלית, לפי השיעור הפורמלי, או לפי הטבע. למשל, יש, ודאי שמילד קטן אתה לא מבקש לקיים מצוות. מאיזה גיל אתה מבקש ממנו? גיל שבו הוא בר מצווה, כמו הוא ראוי למצווה. אבל מהו הגיל הזה? אז לפי ההלכה היהודית, יש גיל פורמלי. לבנים, לבנות, יש הגדרה מאוד מדויקת. אצל אומות העולם, כותב הרב קוק בעץ הדר, זה תלוי בבגרות הנפשית. אם הוא הגיע לבגרות נפשית מספקת, אז הוא חייב במצוות. לא הגיע, פטור מהמצוות. זאת אומרת, ההגדרה היא על פי הטבע. בסדר? אז יוצא לפי זה שמה שכתוב, לא עשה חן לאכול גוי ומשפטים בל ידעום, כבר כתבו, אני חושב שזה הלבוש כתב, לא בטוח. יש מי שכתב שזה נאמר על שיעורי המצוות. בסדר? אז זה הסיבה. על השיעורים. זה אחד הנקודות שהגויים הכי תוקפים את היהדות. שהם טוענים שאנחנו פורמליסטים. כן. כן, אז זה גם דבר מעניין. מניטו אמר שההתקפה נגד היהדות, שהיהדות היא פורמליסטית, היא באה מצד מי, מחוגים שבאו במגע עם הרומאים. הרומאים הם הפורמליסטים. כן, זאת אומרת שכל הפוסל במומו פוסל, לעומת זה אצלנו. נכון שיש הלכה פורמלית. אבל אחרי כל הלכה פורמלית יש תוספת, אבל. אבל. נכון? תמיד זה קרה. הדין הוא כך, אבל. כן. שבגלל זה התורה שבעל פה נקנה בעל פה. כדי שלא אומות העולם יבוא. כן, נכון. באמת לא מלמדים תורה שבעל פה לאומות. כן. מלמדים תורה? שנכתב, הגאון מווילנה אומר שכן. וגם שלטי הגיבורים אומר שכן. והרב עובדיה יוסף אומר שלא. אבל אנחנו להלכה פוסקים שמותר, תורה שבכתב. האמת היא שגם הגויים לא שואלים אותנו, יש להם תורה שבכתב בכל הספריות שלהם, הם אף פעם לא שאלו את היהודים אם מותר להם לפתוח את זה. אבל העולם, יש הבדל בין הפוסקים שהרב הזכיר, העולם הנוצרי כן למד והעולם המוסלמי לא. העולם המוסלמי, הכל בקוראן וכל השאר שטויות. זה מעניין, כן. מעניין, יש תשובה של הרמב״ם, שאלו אותו האם מותר לדון בענייני אמונה ודעות עם נוצרים ומוסלמים. אז הוא אמר שיש הבדל בזה בין נוצרים ומוסלמים. שאם הנוצרים, מה אתה חושב? מותר. ספוילר, מה שנקרא. כן, טוב, אם הנוצרים... מה? הצבעתי על מישהו, לא משנה. כן, אם הנוצרים אומר הרמב״ם מותר, אם המוסלמים אסור. הוא אומר למה? כי הנוצרים מאמינים בתנ״ך שלנו. כן? הם לא משנים בו אפילו מילה אחת. אבל מה? יש להם תוספת. הוא אומר הרמב״ם, זה שטויות. אבל זה, אם נדבר איתם, אנחנו נחזיר אותם בתשובה. אבל המוסלמים סבורים שאנחנו זייפנו את התנ״ך, אז אין מה לדבר, אין אמינות לדו-שיח. אבל הרב? כן. השיחה הזאת היא קשורה לתחת עשיו ולא תחת ישמעאל. כן, כן. כל הפוסקים הספרדים חושבים שעדיף הגויים של השנים כל אחד אוהב את הגוי של השני, כן, כן, כן. מה אתה אומר? אבל הרב אומר שהנוצרים לא שינו את התנ"ך, את התורה, אבל אני חולק עם הרב. למה? הם מתרגמים לפי... תרגום. אבל מגיעים לעיוותים. אבל כולי אלמא לא פליגי אצלם, שהטקסט העברי, כפי שהוא אצל היהודים, הוא הנכון. נכון? הם מסכימים לזה. היה אפילו על זה אחד שעשה מזה רעש, קראו לו ארסמוס, מרוטרדם. הוא עשה מזה בלגן, כן? אבל, כלומר, כי הוא הסביר לנוצרים, אתם שוכחים שאנחנו צריכים ללמוד מהיהודים את הטקסט העברי. מה שאין כן אצל המוסלמים, שהם אומרים שאנחנו זייפנו. כן.
אגב, הרמב״ם... וזה לא... נאמר, כל הפוסל במומו פוסל. כן. הרמב״ם לא העלה בדעתו שמתוך שיחה בין יהודי לנוצרי, היהודי יושפע מהנוצרי. זה פשוט, זה לא התחיל להיכנס לקטגוריות החשיבה של הרמב״ם. כן, איך זה... אבל הוא אומר, אפשר לעזור לנוצרי לחזור בתשובה. זה כן. טוב. ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. הנה, גם כתוב. ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. למה צריך לרצוח את האוזן? רש"י אמר רבי יוחנן בן זכאי, אוזן ששמעה על הר סיני לא תגנוב, והלך וגנב, תרצה. אז מה הקושיה המיידית שעולה מזה? שהוא עדיין שומע אחר כך. לא. זה לא מונע ממנו. לא. אם זה בגלל שהוא עבר על לא תגנוב, אז מתי אתה צריך לרצוח לו את אוזנו? כשהוא גנב. לא כשהוא אומר, אהבתי את אדוני והוא רוצה להישאר בבית שלה. מה זה קשור אחד לשני? כן? לכאורה תמוה, אם כן, למה לא רוצים תכף אחר שגנב? וגם למה על שאר הדיברות שנאמר בהר סיני, אין רוצים את האוזן. אדם שעבר על לא תרצח, על לא תנאף, על לא תענה ברחת שם, ירצה את אוזנו. כן? כלומר, אם כבר שמע בהר סיני, הוא לא שמע רק את לא תגנוב, הוא שמע עוד דיברות. צריך לרצוח את כולם, זה בעיה. אז יהיה מרצע בכל בית דין, ככה קבוע, אכן לימדים אנו מזה. עכשיו, מזה הוא לומד משהו, דבר מאוד עמוק, שאף על פי שעלול לאדם להיכשל, הוא להילכד בפח יצרו, העורב לא תמיד. בכל זאת, על כל פנים, עליו ללחום שלא ליפול, ולרדת למדרגה נמוכה מאוד, עד כדי לאהוב את המכשול. כלומר, יש שני סוגי חוטאים. יש אדם שחטא, אבל הוא לא אוהב את זה שהוא חטא. הוא מצטער, לכן הוא גם עלול לעשות תשובה. אבל יש אדם שחוטא, והוא מרוצה מזה שהוא חוטא. הוא רוצה להישאר במדרגה הנמוכה שהחטא הביא אותו אליה. אז זה כבר יותר חמור. שכן, בזמן שמרגישים אהבה למכשול, הרי זה סימן לקריטה גמורה ממקור הקדושה. ולפחות היה לאדם להישאר במדרגה כזו שהדברים ששמע על הר סיני יהיו צורמים את אוזניו. מבלי להשלים עם הדרכים והמעשים הרעים. ולכן רק כשאומר אהבתי את אדוני, לא אצא חופשי, שמראה בזה שאינו מתחרט על דרכו הרע. כי הרי הוא אומר, יותר טוב, איך הגעתי אל האדון הטוב הזה? זה בזכות זה שגנבתי. אז יוצא שבזה שהוא אומר אהבתי את אדוני והוא לא אצא חופשי, זה סימן שהוא בעצם מרוצה מן החטא. והתורה אומרת לו, אתה משוחרר? לא, אני רוצה לשאול. נכון. הוא בא לידי מדרגה שפלה כזו, ששפחה יורשת גבירתה להחליף את אהבת השם לאהבה זרה. אז ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, שלידי מדרגה כזו לא היה לו להגיע בשום אופן. הסבר שלי. אז למדנו כבר בינתיים שני דברים. אחד על, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שגם כאשר אנחנו מבארים את המצוות בדרכי השכל, עדיין זה נשאר מיוחד לישראל מצד האופי הפנימי של המצוות. דבר שני, ורצה את אוזנה במרצע, שזה התאהבות במכשול, ועל זה יש רציאת האוזן. למה עוד... כל דיבר ודיבר אחר לא רוצים? לא, כי רק, גם על לא תגנוב אתה לא רוצה. לפי מה שהוא הסביר. רק כשהוא מנציח את החטא שלו? רק כשהוא מראה אהב... אז אדוני מנציח את החטא שלו. לא, כשהוא אוהב את המכשול. אבל בעצם זה שהוא רוצה להישאר אצל האדם. אז בזה הוא מראה שהוא אוהב את המכשול. אז לצורך העניין, אדם שנפל ל3-4 פעמים באותו חטא, אז הוא גם... לא, אבל אין שם איזו החלטה משפטית שהופכת אותו למשועבד לחטא הזה. כלומר, אדם נגיד, אני יודע, רצח, אז לפי הדין מוצאים אותו להורג. אז מה, אין מה ש... רצח לא, אבל נגיד, אני לא תענה ברחה, זאת אומרת, תתחרט על זה, הוא לא רוצה להתחרט על זה. לא, אבל צריך שיהיה השלכה משפטית לאי החרטה הזאת. פה יש השלכה משפטית, שהוא נשאר עבד. פה, בשאר הדברים, אין דבר כזה. אבל הוא לא ממשיך לגנוב. אבל נגיד, אם אדם יאמר, איזה יופי שאתם מוצאים אותי להורג, כן, אני מעוניין בזה, ואפילו הוא משלם עבור הסעיף. כן? אז יכול להיות שאז נרצה לו את האוזן לפני ה... טוב. אבל זה עוד לא קרה. אני לא יודע, לא בדקתי את כל הפרוטוקולים שלה. בוא נגיד, אם הוצאה להרוג אחת פעם ב-70 שנה, לא היו הרבה מקרים שאפשר לעשות מחקר. לא הורגים אותו יותר מפעם אחת. כן, זה גם נכון. יש בזה משהו.
כן, זה אלא אם כן השופט היה מגמגם, אז הוא אמר שהוא חייב מיטה פעמיים, אז זה כבר בעיה. כן. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, גוטליב. ויאמרו כל אשר דיבר השם... עוד יהודי. מה? עוד יהודי. כן. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל העם כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. אז מה זה הסיפור הזה? כן, למה הם היו צריכים לומר כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע? יש פה הבחנה של הרב חרל"פ, הבחנה פסיכולוגית מעניינת. שאם הם אמרו נעשה ונשמע, זה סימן שהם לא רצו לעשות. כן? אם מישהו אומר, כלומר כל הזמן צריך להכריז על רצונו, סימן שיש לו איזו מלחמה פנימית. הוא אומר במדרש, רבי מאיר אומר, אף לא יום אחד היה, אלא היו עומדים בסיני ואמרו בפיהם, וליבם מכוון לעבוד הזר. שנאמר, ויפתוהו בפיהם. אין הכוונה שכיוונו לעבודה זרה ונשארו חלילה, בכוונה זו. אלא בא לומר, כי גם אז לא נעקר היצר הרע מליבם כליל, ואף על פי שהתרוממו כל כך, עד שאמרו נעשה ונשמע, בכל זאת קשקש בליבם גם אז היצר הרע לכוון לעבודה זרה. אלא שלחמו בו, וניצחו אותו, וענו ואמרו, במסירות נפש נעשה ונשמע. כלומר, האמירה נעשה ונשמע היא בגלל שיש איזה משהו במפנים שאומר את ההפך. ובא זה ללמדנו דעת כמה שפל הוא האדם, שאף בשעה שהוא נמצא במדרגה גדולה עד מאוד, גם אז הטבע עושה את שלו ובליבו יחשוב דברים הפוכים מן הקצה אל הקצה. כן, כלומר שיש כאן אותה עזרה של חזל שבכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו. כאן יש, הוא מביא עוד מאמר. מה? זה בניגוד לאבן. כן? לאבן, אה, זהו. שפעם רוצים להשתחרר. הם רוצים, כן. אז זה פתח, אז פותחים להם את האוזן, אתה אומר. במקום לרצוע, פותחים. לא, הרב, מה הם צריכים להגיד? במקום להגיד ולעשות? מה אפשרויות? לא, יש דבר כזה בפסיכולוגיה, נכון? שכאשר אדם צריך לעבור איזשהו שינוי, צריך לומר, נכון? האמירה משנה משהו בנפש. אבל אם היו במדרגה רוממה, אז פשוט הם לא אומרים כלום? הם לא אומרים כלום. לא צריכים להגיד, למה צריך להגיד? כן? מי ש... נגיד, האם זה אדם קם בבוקר ואומר, היום אני לא ארצח אף אחד. כן? אם אתה צריך להגיד את זה, יש איזה בעיה. כן? אבל זה ברור שזה ככה, כי זה נכפה עליהם. כתוב שהוא כפה עליהם רק כגיגית. דווקא הפסוק הזה לפני הכפייה. כן, לפי רש"י. כן. אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לי נשמע, יצאה בת קול ואמרה להם, מי גילה לבני רז זה, שמלאכי השרת משתמשים בו. תכתיב ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברשע עושה, והדר לשמוע. כתוב לגבי המלאכים, שהם קודם כל עושים דברו, ואחרי זה שומעים דברו. אז אם כן, זה סוד של מלאכי השרת, שהם המקדימים נעשה לנשמע. אז יצא בת קול ואמרה, מי גילה רזה לבני? כן? הביאור בזה, כמו שכל האיברים עושים רצונו של אדם, גם מבלי שיצווה עליהם. שכן, תכף כשעולה רצון באדם, מרגישים אותו כל האיברים. והם עומדים אכן למלא את הרצון טרם יבינו גם את המטרה של הפעולה. כן, כלומר, אני רוצה לתקוע מסמר עם הפטיש, אני מרים את היד, היד לא בדיוק מבינה מה אני רוצה ממנה, אבל היא עושה מה שאני רוצה, נכון? כן, כן המלאכים עושים דברו של הקדוש ברוך הוא לפני ששומעים. כלומר, לפני שהם מבינים למה. כי מתוך הידבקותם בחי העולמים ברוך הוא מרגישים ועומדים אכן למלא את רצונו, וגם ישראל בעת מתן תורה ענו ואמרו נעשה ונשמע, שהיו דבוקים כל כך בקדוש ברוך הוא כאיברים לגוף וכגוף לנשמה, עד שגם לפני שישמעו דברו ירגישו בעצמם את רצון השם וימהרו לעשותו בלב שלם. טוב, זה קשור לשאלה גדולה במחקר של הבחירה החופשית. בשנים האחרונות חוקרים את זה הרבה. באיזה מידה האדם ובן חורין עשו כל מיני ניסויים בגרמניה, אני חושב, בשוויץ, לבדוק מהו השלב שבו האדם מגיע למודעות שהוא עושה משהו באופן רצוני. ומתברר שהגירויים פועלים על גוף האדם לפעול פעולות עוד לפני שהאדם מודע לזה שהוא הולך לעשות את הפעולה. וזה אחת הקושיות נגד הבחירה החופשית שעשו בדור האחרון. האמת היא שהדברים האלה אין להם כל שחר,
כי אי אפשר למדוד את רגע ההחלטה של האדם. כלומר, יש הבדל בין הרצון לבין המודעות לרצון. יכול להיות שיש רצון של האדם שקודם לגירוי, ואחר כך באה המודעות השלמה. אבל בכל מקרה, יש משהו דומה לזה, שבמצב של דבקות עליונה, הרצון של האדם מתאחד עם רצון הבורא, ואז הוא פועל כמו איבר לנשמה. טוב, ראינו הרבה דברים ברב חרל"פ, מספיק לי היום. טוב, טוב. עולם המשך, רבי חנניה, בן הקשה.